ערבי כבר לא היה צורך היינו שרים אז הללויה אם בשלום הייתם רואים איך כל הצבא שר הללויה לכנרת שם לאהוב שוב רצנו הרבה, 200 מטר הפסקה 3 דקות, 200 מטר הפסקה 3 דקות. שיחזרו בשלום כולם. ההצלחה שלו זה ההצלחה שלנו. כל טוב, בהצלחה לכולם. שיהיו בריאים. שיצליחו. כל החיילים שבצפון קודם כל שיחזרו בשלום הביתה. שיהיה שלום בכלל. שכולם יחזרו הביתה בשלום, שיהיו בריאים, ושיהיה שלום בארץ כמה שיותר מהר. גדול, גדול, היה גדול, גדול מהחיים. את כל הטוב שבעולם, שיהיה מאושר, שיהיה קצין טוב, שיהיה בן אדם. ביום הראשון כשקבענו פגישה, הלכו לבדוק את דרכי הגישה, של איזה שהוא מעבר בירדן, בבוקר חזר מנונם וישן, יש לי אהוב בסיירת חרוב. תקי בכל כלי בכל כותר, וטס כבר בכל הליקופטר, מכיר את השטח כל סלע כל גיא, אך איזה בחור נהדר בחיי, יש לי אהוב בסיירת חרוב. שני ושלישי הוא היה בסיור, זה סוד פעמי. טוב, למדנו המון. הכרתי אנשים. אתה תשמע בטח מכל האימהות את אותו דבר. טוב שהיה. תמשיך הלאה. גמרנו מפורצידים, ברוך השם, ואני גמרתי את זה בזכותך. שיצא בשלום ויחזור בשלום, כמו שכל הורה רוצה. יושב מוגלה שלוש שנים
טוב, כולם בנוח, עמוד חופשי, מזדהים. קודם כל עומדים בנוח בטוח, ותבצעו מה שאני אומר. כולם ביחד, לכווץ את ספורט רגליים, בלי להזיז את הרגל, לשחרר, תעשו הרבה פעמים, גם בשעת המסדר תעשו את זאת, בלי לזוז, בלי לדבר. אתה מפריע לי. מי שסיים עומד. ונרד ביפו לסייר בסקרנות
לפי הסמנים, הסתדר! קדימה, ספורט! החזית! המסדרי יציג את אשכול! הצג! המסדרי יעבור לנוח! המודח! המסדרי יעבור לדוב! מזמאו! המסדרי יחתים את אשכול! החטף! מסדר סיום קורס קצינים בסיסי, ארור לכל פקודתך. הפקד. מפקדים, קבלו הפיקוד. Thank you.
חוליית הדגל, תפוס, מקום. המסדר יחטיף את השקוק, חטף, שיק! המסדר יציג את השקוק, עצק, שיק! עמוד, נוח! לקבלת אישיות המרכזית, המסדר יעבור לדוק, מישדר, דוק! המסדר יחטיף את השקול, אחטף, שיק! המסדר ידגל את השקול, דגל, שיק! המסדר יחטיף את השקול, אחטף, שיק! מפקד, טקס סיום, כל קציני בסיסי, ערוך ונכון לפעולתך, ברשותך אמשיך בטקס, מפקד? המסדר יציג את השקול, עצק, שיק! מפקד, אבקשך לספור הבוגרים, מפקד? Yeah.
המגדל יעבור לדום. מי יסדר? דום? המגדל יעבור לנוח, אבות נוח. חניכים מצטיינים. חניכים מצטיינים גדוד ארז. חניך מצטיין גדודי, הצוער ערן דוקס. חניך מצטיין פלוגה א', הצוער ארנון פלג. חניך מצטיין פלוגה ב', הצוער זיו שדה. חניך מצטיין פלוגה ג', הצוער אלי נוברשטרן. חניך מצטיין פלוגה ד', הצוער רפי כהן. חניכים מצטיינים גדוד ורד. חניך מצטיין גדודי, הצוער אבי שמר. חניך מצטיין פלוגה א', הצוער צח שכנר. חניך מצטיין פלוגה ב', הצוער מומי אלקובי. חניך מצטיין פלוגה ג', הצוער יועד קדרי. חניך מצטיין פלוגה ד', הצוער אורי ענבר. כשהוא יורד לחוף בצעד לא בטוח, לבבי אליו כמו ים, בטוח משלח את גליו. כמו ים בטוח השוטף אל המדבר, כי מה יש פה המים צלולים, עצות מטיילות, דגים צוללים. התורן למעלה, הדגל מונף, ואני עם מצפן והמון שעונים, יוצא למרחב, למרחב. שוטי, שוטי, ספינתי, הים כל כך כחול, אני אהיה עוד רב חובל, כש... שוטי, שוטי, ספינתי, הים כל כך כחול, אני אהיה עוד רב חובל כשאהיה גדול. הרוח נושר, הרוח לא נח, מלבין המפרס וכובע מלאך, צוללת, צוללת, האופק זהוב, ואני עם שייטת וצי ברווזים, מפליג עד אין סוף, עד אין סוף. שוטי, שוטי, ספינתי, הים כל כך נכון, אני אהיה עוד רב חובל, כשאהיה גדול. שוטי, שוטי, ספינתי, הים כל כך כחול, אני אהיה עוד רב חובל כשאהיה גדול. הדרך רבה, הדרך קשה, קנו לי אתמול סירה חדשה, קנו לי טרפדת ויש לי טילים, ואוי ואבוי לא למי שידע, במים בטריטוריאלים שלי. שוב
שאהיה גדול. ציירתי במקום, כבר יש לי תוכנית, אך היא מביצה פעולה תוכנית. מתוך האמבטיה דקה היא שלפה, ובין רגע ברחו כל המים שלי, ולא נשארה אף טיפה. שוטי שוטי ספינתי, הים שלי נגמר, אני אהיה עוד בחופל אם לא היום מחר. שוטי שוטי ספינתי, הים שלי נגמר, אני אהיה עוד בחופל אם לא היום מחר. כי מדרום תיפתח הטובה. אני רואה שקד בורח, והמעוז מלא נעוריה, וזה סימן של שקט ושלווה. המשוכה המקצועית, קודם שתהיו לקצינים, כל אחד בתחומו.
אך פתוח אני שמי שהגיע עד הנה ישכיל לשלב את המקצוענות, את הערכים והמנהיגות כדי להפוך לקצין בחילו. זומנה לכם תקופה מאתגרת במיוחד, תקופה שתומנת בחובה סיכויים רבים מאוד ובצידם סיכונים לא מעטים. וכדי להתמודד עם כל אלה צריכים אנחנו צהל חזק ומקצועי. צהל כזה שבעוד התותחים רועמים בצפון ופנינו וליבנו עם תושבי הצפון, עסוקים אנו בשגרת ההכשרה וההדרכה כדי להעמיד את הטובים ביותר בראש השורות. הצטרפותכם לחבורת הקצינים בצה"ל מחייבת אתכם, שכן הקצונה היא סמל לאחריות ונמצאתם ראויים עד כה. לכם ההורים והמשפחות שתמכתם ונתתם בבניכם את אשר אנו קוטפים וקוצרים, אני רוצה לשלוח תודה מיוחדת. בלעדיכם לא היינו מגיעים למעמד זה. תודה מיוחדת למפקדים ולסגל בית הספר שעשו כל שניתן לעשות כדי להביאכם למעמד זה. עלו והצליחו. המזדל יחטיף את משקל. חטף! קצינים, העבר הפיקוד.
תגיד מה, איך היה? סיימתי קורס קצינים, ואני נורא מתרגש. אולי יותר בגלל זה שכל החבר'ה הגיעו, ויותר מכל החבר'ה. וחוץ מזה, נתראה בהשלמה. אוקיי, קבלו את כולם. טוב, כל הכבוד, התאבד, סיים, שיסיים גם את ההשלמה. העיקר שהוא חזר בריא. אתה יכול לצלם את החברים שלו? לצלם את החברים, איזה צילום ככה, תן איזה מילה. דני? דני. דני, הנה ראם, בואו נצלם. גם יוצא בי בחולה, בהילולה אחת גדולה. קרנבל, בנחל קרנבל, מי שלא יבוא חבל, מי שלא יבוא חבל. גואה הנחל ושוטף, וגם אותנו סוחף. הצופר והלאה על המדבר, שם את שיפו הטוב יוביל לדוג דגים בברדאוויל.